שלום, שלומי אזולאי. אהלן, שלום. ערב משחק הדרבי הראשון בגביע, איך אתם כשחקנים מתנתקים מהמצב בליגה ובאים למשחק מול יריבה שנמצאת בכושר טוב ועושה עונה מצוינת? אנחנו מגיעים למשחק מאוד חשוב בגביע עבורנו, אחרי תקופה לא פשוטה בליגה. המצב לא פשוט, אבל אנחנו כשחקנים אמורים להתעלות, ולגבי המשחק הזה מאוד מוכנים. הפועל חיפה קבוצה מצוינת שעושה עונה אדירה, אבל אני מאמין שדרבי זה חוקי משלו, וכמו שעשינו משחק טוב מול מכבי תל אביב אחרי תקופה לא פשוטה בליגה, אני מאמין שנעשה גם משחק טוב מחר, וזהו, אני מקווה שנצח מחר. אם דיברת על דרבי, כמי שחווה לא מעט משחקי דרבי במחלקת הנוער, זה יהיה הדרבי הראשון שלך בבוגרים, ועוד בגביע, איך ההרגשה? כן, האמת שמחלקת הנוער עברתי לא מהדרבי, וזה תמיד הרגשה מרגשת, ועבור הקהל ועבור המועדון הזה, זה תמיד המשחק הכי חשוב. אני מקווה שמחר נגיע מוכנים, ואני מאמין שהצוות המקצועי יכין אותנו כמו שצריך למשחק הזה, משחק מאוד חשוב עבורנו, זה רבע גמר הגביע. וזהו, אני מאמין שהשחקנים ייתנו את המקסימום ונעשה תוצאה טובה מחר. קצת עליך באופן אישי, התחלת בצורה מצוינת, חווית מיד פציעה לא פשוטה, ונראה שאתה חוזר עד עד לעניינים. כן, הגעתי למקום שבו גדלתי בעצם, אחרי הרבה שנים בחוץ, והתחלתי טוב את העונה, כמו שאומרים, נגד רננה, ואז מכבי תל אביב נפצעתי אחרי 5 דקות. זה היה מאוד עצוב עבורי, וישבתי 3-4 חודשים בחוץ. זה היה קשה לראות את הקבוצה ככה מהצד, וגם לא כל כך הלך לנו, אבל אני שמח שעכשיו אני חוזר לאט לאט לכושר בחודש האחרון, ולנסות לעזור לקבוצה כמה שיותר עצמה מהמצב שאליו נקנה לו השנה. מסר לקהל? קודם כל, בראש ובשנה אני חושב שאנחנו צריכים אותם איתנו בכל משחק, לא משנה איזה בית או חוץ, במיוחד בדרבי. הם נותנים לנו את כל הכוח והדחיפה שאפשר, ומה שישאר לנו זה פשוט שמח אותו. תודה רבה, שלומי. תודה לכם.